מסכן את זה, והוא מנסה לעזור לו. אבל לא קלטת את זה שהוא ניסה לעזור לו מקודם. הנה, הנה. תראה, הוא ניסה לעזור לו, הוא דחף אותו להתחבות. בוא'נה, איזה דבר זה. תסתכל איזה פה יש לו, אחי. אבל איך זה לא עוזר לו? זה הכי מפחד מת ממנו פחד. זה הכי דומיננטי בגברים. קרא לי את כולם הבן זונה הזה. וואו! זה השטח שלו. אין, הגברים עכשיו גדול, קטן עליהם. תראו, הוא מתערב. קטן עליהם הגברים. תראה איך הוא דחף אותו, חבל שלא קלטת את זה, איך הוא דחף אותו, את הספמנון הקטן הזה, שהתחבא, כי יש מלחמה. הוא עזר לו מקודם, דחפתו עם האף להיכנס מתחת לאלה. איזה דבר זה. עכשיו הוא גם משחק פה עם איזה חתיכת אוכל. הוא משחק, יורק אותה, אוכל לועז ויורק, כמו טבק. זה דג לא פרייר זה. תראה, הוא נכנס להם לשטח. הוא נכנס להם לשטח, הוא לא רואה ממטר הדג הזה. יואו! תראו, הוא הולך לראות מה עם החבר שלו. איזה דבר זה, לא ראיתי אף פעם דגים ככה עם אינטליגנציה. תראה, מה זה קרבות? נו? תראה איך הם שוחים אחורה ברוורס. איזה גרועים. איזה אלופים הם. נו, אנחנו רוצים לראות פה קרב. הנה הספמנון הקטן, מסכן. הם גדלו, תראה, הם גדלו, וואנה. הם נראו ענקים, אחי. מה זה זה? אתה זוכר איך הבאתי אותם? הנה, הוא בא. יש? אולי אנחנו מפריעים לו. לא פרייר הדג הזה. דגת להם את האור, לא רואה פה מלחמה. מסכן, זה נראה לי פצעו אותו.